מה, שמעתי שמגיע לך מזל טוב. כן. הכל בסדר? נו. קודם עם בחילות. קרמה? אני מבין מה אתה רוצה, זה פועל לטובתך. שום דבר שקשור אליך לפועל לטובתי. אתה רוצה את בת אל, אני רוצה את קברי, אנחנו בכלל אמורים לפעול ביחד. אני לא צריך אותך. בת אל תבין לבד שגרבי זה הבן אדם האחרון שמתאים לך. בא לך לראות משהו יפה?